בין כרמי הרי יהודה, בסמוך לקבר שמואל הנביא, ובמרחק 10 דקות נסיעה ממרכז ירושלים, שוכנת וילת אירוח בוטיק יוקרתית, הטובלת בנוף תנכי מרהיב ופסטורלי. הווילה נבנתה מתוך מטרה להעניק חוויית אירוח ייחודית ומפנקת למשפחות שומרות תורה ומצוות. הבנייה וכל פרט בעיצוב המקום נבחרו בקפידה ומשלבים בחן בין הישן והכפרי לבין החדש, הנוח והמודרני. כחלק מהסטנדרט הגבוה שלנו, מחכה לכם צוות חם ומקצועי שישמח לענות על כל שאלה. התקשרו עכשיו 050-260-4621 או אל מספר הטלפון 072-396-0302. וילה בוטיק בהרי יהודה, חוויה של פעם בחיים.